מי שמחפש שכר על המעשים שלו, אז הוא בסדר, זה טוב, אבל הוא עדיין בדרגה די ראשונית בעבודת השם. את מבינה, גלינה? אין מושג כזה פרייר, אין מושג כזה פרייר. כשאני עושה טובה לאיזה יהודי, מה, אני מחכה שהוא יגמול לי? או שיגיד לי איזה תודה, ואם הוא לא אומר לי תודה, אני נפגע? אני אעשה את עבודת השם שלי לכבוד השם יתברך, לא בשביל שאיזה מישהו יעשה לי. אם את מועילה לכל מיני אנשים ומנצלים אותך, אז את יכולה לעשות עוד יותר מצוות, אז את זוכה. את לא עושה את זה, את עושה את זה בשביל את עושה את זה לקדוש ברוך הוא. אבל אם את עושה את המצוות שלך, אם את עושה את המצוות שלך עבור עצמך ועבור כי הקדוש ברוך הוא ציווה, אז כמה שאתה יותר עושה את זה יותר נקי ולא חושב בכלל שמנצלים אותך. אתה לא חושב שמנצלים אותך. כי בוא אתן לך דוגמה. נגיד יש מישהו, זה סיפור אמיתי, לכן אני בוחר את הדוגמה הזאת, רק שנייה, אני צריך לנקות את המשקפיים. סיפור אמיתי, היה יהודי צדיק, הנה אני מסביר בדיוק את זה, היה יהודי צדיק שהיה רב שלי, בתחילת הדרך שלי בעבודת השם, לפני כמעט 40 שנה, קראו לו שמעון הצדיק. ואתם יודעים מי קראו לו רב שמעון פרידמן, ושכתבו מכתב לרבי, רב שמעון פרידמן, אז הרבי ענה בשתי מכתבים שונים, רב שמעון הצדיק, וכל ירושלים היו קוראים לו רב שמעון הצדיק, יהודי ממש חד בדרה בחסד, חד בדרה, אחד בדור בחסד, חד בדרה ממש. אז דוגמה, הוא היה מטפל בכל מי שאף אחד לא רוצה לטפל בהם, כל מיני אנשים שיש מהם מריח, וכל מיני אנשים שדבוק עליהם, כל מיני דברים שיוצאים מהגוף, ולמשל הוא היה מטפל באיזה עיוור, בכמה עיוורים, בעיוורים הוא היה מטפל בהם. אז הם היו באים אליו בתלונות, אתן לכם דוגמה, למשל, כמו שמרוב שהאישה אוהבת את הבעל, אז היא כל הזמן באה אליו בתלונות. או הפוך, הבעל לא אוהב את האישה. אני לא צוחק, אני מתכוון לזה ברצינות. אז ככה הוא אהב את רב שמעון הצדיק, רב שמעון הצדיק אהב אותו, ולמה באת מאוחר? למה זה? אם הוא יודע מה רב שמעון הצדיק עשה בזמן הזה, לא שהוא ישב רגל על רגל וישן נרגילה, ועיף עשן לעביר. הוא עשה עוד מצוות עם עוד מסכנים. הוא לא היה אומר לו את זה. אז הוא היה צועק עליו, למה איחרת? למה באת את זה? אז מה, הוא מרגיש שזה, שהוא פרייר? הוא מרגיש שמנצלים אותו? הוא בוחר בזה. הוא רוצה עוד עיוור ועוד עיוור ועוד מסכן ועוד אחד ועוד אחד ועוד כאלה שאף אחד לא מסתכל עליהם, רק הוא מסתכל עליהם. אז זה תלוי בהסתכלות של הבן אדם. אז אם את עוזרת למישהי, דוגמה, את עוזרת למישהו, חולה, הלכת, עשית לה ספונג'ה. עכשיו, היא מבקשת אותך, את יכולה גם מחר לעשות לי ספונג'ה? אז זה תלוי בך. אם את רוצה לעשות חסד מחר, אז את עושה לה ספונג'ה, זה לא תלוי בה. זה תלוי בך. זה לא נקרא שהיא מנצלת אותך. את עושה את המצוות שאת רוצה לעשות. אז רב שמעון הצדיק, 24 שעות ביממה, היה עושה כל חייו, היה עושה מצוות. הוא חיפש את זה. הוא רק חיפש שיבקשו ממנו, כל המסכנים וכל החולים וכל זה, הוא רק ביקש שיבקשו ממנו. אז זה לא תלוי בה, זה תלוי בך. אם את רוצה לעשות חסד, אז את עושה. אז אם את החלטת לעשות חסד פעם בשבוע, אז פעם בשבוע. אם החלטת שתי פעמים,
אז שתי פעמים. אז לא קוראים לזה פרייר, קוראים לזה צדיק או צדיקה. הבנת גלינה או שצריכים להסביר יותר עמוק? זהו, אז זה לא היא קובעת כמה פעמים תעשי לספונג'ה החולה, את קובעת. את קובעת לפי החסד שקבעת שאת תעשי. לפי החסד שקבעת שאת תעשי, את קבעת שתעשי פעמיים שבוע, פעמיים שבוע. החלט שתעשי שלוש, זה תלוי בך, זה לא תלוי באף אחד אחר. את קובעת כמה חסד את עושה. בסדר, הדברים ברורים? כי את צריכה לכוון לשמיים. למה יש לך צביטה? אני אגיד לך למה יש לך צביטה. תקשיבי טוב, כל הזמן שוכחים את הדבר הזה, אבל זה, כל התניה, זה איפה ספר התניה משם? כל ספר התניה בנוי על נפש אלוקית, נפש בהמית. הנפש האלוקית עושה את המצוות, והנפש הבהמית רוצה למנוע מהנפש האלוקית לעשות ברצוות, אז היא אומרת לו, מה, את פריירית? מי אומר את פריירית? הנפש הבהמית. אז הנפש הבהמית אומרת, השתוק שבשקט, שתוק. לנפש הבהמית, שתוק, אל תפריע פה לעשות מצוות. רשע מרושע, שתוק. הבנת למה יש לך הרגשה של צביטה? כי הרגשה של הצביטה זה לנפש הבהמית. והמצווה... לא צריך לחכות לשלמות, אנחנו לא צדיקים. צדיקים זה שלמות, אנחנו בינונים, הלוואי בינונים. רק שתדעי לך שלפעמים, זה גם עצה של היצר הרע, גם עצה של הנפש הבהמית. שאומר לבן אדם, אתה לא בשלמות, אז אין לך סיכוי, אז תעשה עבירות. זה גם עצה של הנפש הבהמית, גם את זה לא לשמוע. גם את השלמות לא לשמוע. זה נשמע כאילו משהו שלמות, זה נשמע, כן, אני צריך להיות בשלמות. זה גם עצה של הנפש הבהמית, ואני אוכיח לך את זה, שנייה אחת, רק רגע. בתפילת ערבית אנחנו אומרים, אסר שטן מאחורינו ומלפנינו. אסר שטן מלפנינו ומאחורינו. מה זה אסר שטן מלפנינו? מה זה אסר שטן מ... רק שנייה. כן. מה זה אסר שטן מלפנינו? כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך תעשה את העקדה, תעקוד את יצחק אבינו, אז הוא הלך, ואז מי בא למנוע ממנו לעשות את העקדה? השטן, בכבודו ובעצמו. ומה השטן עשה? את עצמו ים. ים. בין חברון לירושלים, פתאום ים. אז נסעתי את הדרך הזאת מי יודע כמה מאות פעמים, ואף פעם לא ראיתי ים שם. וכשאברהם אבינו הלך מחברון לירושלים, פתאום יש שם ים. אז אברהם אבינו לא התרשם מהים, נכנס לתוך הים, עד שהגיעו לו מים לפה והתחילו להיכנס לפה. ואז אברהם אבינו צעק לקדוש ברוך הוא, הגיעו מים עד נפש. הוא ממשיך ללכת, כי השם אמר, התברך אמר. אבל מה, הוא התבע עוד מעט. אז הקדוש ברוך הוא גער בשטן, ואין ים, כמו שעכשיו אין ים, לא לפני זה ים, ולא אחרי זה ים, רק בניסיון של העקדה נהיה ים, זה לא היה ים, זה היה שטן.
אז זה אסר שטן מלפנינו. אז מה זה אסר שטן מאחורינו? מה אכפת לי אם אני הולך לעשות המקרש לקדוש ברוך הוא ויש ים מאחוריי? מה זה מפריע לי? לא, אסר שטן מאחורינו זה לא ים. אסר שטן מאחורינו זה שהשטן דוחף אותנו לדרגות שאנחנו לא שייכים בהם, ואז למה הוא דוחף אותנו לשם? כדי שהנפילה תהיה יותר גרוע. העבודה שלנו זה שבע יפול צדיק וקם. עובדים, עובדים, נופלים. עובדים, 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 נופלים. זאת אומרת, אנחנו עלינו, אנחנו באפס, עלינו בסולם שלוש מדרגות, נפלנו לאחד. אבל אנחנו באחד. אחד זה 100% יותר מאפס. אחרי זה... כן. אחרי זה אנחנו עולים 2, 3, 4, 5, 6, נופלים ל-3. אז היינו, אבל היינו ב-6. לא, ה-3, 3 זה המון. 3 זה המון. אז מה השטן רוצה לעשות? לדחוף אותנו ל-100 או ל-1,000, לדחוף אותנו לדרגה של 1,000, ואז להפיל אותנו, ליפול מ-1,000 ל-0, זה כבר חתיכת נפילה. זה יעשר שטן מאחורינו. העבודה שלנו זה לא עבודה של צדיקים. העבודה שלנו זה עולים, יורדים, אבל משהו נשאר לנו ביד. עוד עולים, עוד נופלים, אבל כבר נשאר לנו יותר ביד. זה העבודה שלנו. עכשיו, האם לעשות חסד? ברור ופשוט של לעשות חסד, כי על זה באת לעולם. הקדוש ברוך הוא כל הזמן עושה חסד, חסד חינם. עולם חסד ייבנה. הקדוש ברוך הוא עושה חסד. כל מה שיש לך זה חסד חינם מהקדוש ברוך הוא. יש לך שכל? זה חסד חינם מהקדוש ברוך הוא. יש לך עיניים? חסד חינם מהקדוש ברוך הוא. אף פה, עיניים, אוזניים, כליות, ריאות, לב. ילדים, בעל, כל זה חסד חינם. פרנסה, זה הכל חסד חינם מהקדוש ברוך הוא. אז כל התכלית של העולם זה עולם חסד ייבנה. כל התכלית של העולם זה עולם חסד ייבנה. בטח לעשות חסד. מה אכפת לך מה שאני חושב? מה אכפת לך? אני עושה איתו חסד, דוגמה. סתם דוגמה, אני מדבר על עצמי סתם בשביל הדוגמה, לא בגלל שזה ככה. נגיד מישהו אין לו מה לאכול, קניתי לו מה לאכול, ואחרי זה הוא חושב בראש לו, וואלה, איזה קרנף זה. אז מה אם הוא חושב שאני קרנף? יפה לי, הכל הכבוד. מה שליה כתבה, זה הבעל שם טוב הקדוש אמר את זה, אדם יורד 60-70 שנה כדי לעשות פעם אחת טובה ליהודי, ואנחנו לא יודעים איזה מהם. כל ה-60-70 שנה זה בשביל פעם אחת לעשות טובה ליהודי, זה הבעל שם טוב הקדוש אמר. אז ברור שתעשי חסד, מה זה עסק שלך, מה הוא חושב, מה הוא לא חושב, כן מנצל, לא מנצל, את עובדת את השם מטבח, את לא עובדת את הבני אדם. את לא עובדת, או בדיוק, לא לחשוב את המחשבה של השני. ועוד יותר מזה, יכול להיות שהוא לא חושב את זה בכלל, יכול להיות שאת חושבת, שהוא חושב שאת חושבת. מי אמר שזה ככה? ובכלל, מה זה נוגע אליי בכלל? אני עושה את עבודת השם שלי, את עושה את החסד שלך, כי השם ציווה, את עושה לכבוד השם מטבח, לא, אם הוא חושב, הוא לא חושב, הוא כן חושב, מה זה נוגע? שאת עושה מצווה, שאת עושה חסד, מה זה נוגע אם הוא חושב או לא חושב או כן חושב? את מי זה מעניין? חושב, לא חושב. הבנו גלינה. נקודת היהדות זה אני עובד את השם מדבר, זה נקודת היהדות. למה אני עושה חסד? כי השם ציווה. אני עושה חסד כי השם ציווה. אתם יודעים שאני עושה בריתות, למה אני עושה בריתות? כי השם ציווה. מה, יש לי תענוג לחתוך אנשים? עושים את זה כי השם ציווה. עושים את זה כי השם ציווה.
אז זה הולך על הכל. זה הולך על הכל, זה הולך על הכל. זה הולך על לתת אוכל ליהודי, לעשות ספונג'ה לחולה, לאיזה... סיפרתי לכם את הסיפור. סיפרת לכם את הסיפור, היה רב שלומקה מזיל, סיפרת לכם הרבה סיפורים ממנו, דיברנו ממנו אתמול, כשהוא נפטר, כשהוא הסתלק מן העולם, נגמרה השואה, באותו יום שהוא נגמרה השואה, באותו יום שהוא הסתלק. צדיק עליון, קודש הקודש, אין לנו שום מילים לתאר את רב שלומקה מזיל. אז רב שלומקה מזיל היה לו שכנה, שהייתה... רחמנות, מבחינה נפשית, קיצור משוגעת. והשכנות היו מטפלות בה. אז אחת הייתה בה רוחצת אותה, אחת הייתה עושה לה כלים, אחת הייתה עושה לה ספונג'ה, אחת מלבישה אותה, אבל מה? היא הייתה אלימה. זאת ש עושה לה ספונג'ה, היא לוקחת לה את המגב, נותנת לה על הראש, סתם אני אומר. אבל הייתה אלימה. אחת שבחינה לה את האוכל, זורקת עליה נעל. סתם, כן? אבל רק לתאר לכם את הסיטואציות. והרבה הרבה שנים ככה היה, ואנשים לא התרשמו. קיבלה מגב על הראש, טוב. והיא קיבלה נעל, בסדר. ככה, שנים. רואים, משוגעת, מה לעשות? משוגעת זה משוגעת, מה אתה רוצה שהמשוגע יהיה נורמלי? משוגעת. מה תעשה? אז מה, תישאר מלוכלכת? תישאר רעבה? תישאר מסריחה? שהבית שלה יהיה מתונף? עשו, הצדיקות עשו וחטפו. אחרי הרבה שנים שכבר הגיעו מים עד נפש, למה היית בגרה, והייתה עושה עכשיו עוד יותר שיגעונות. אז אנשים לא יכלו לטפל ביותר, כי זה לא לטפל, זה לבוא ולחטוף. אז הפסיק, באו לרב שלומקה מזוויל, ואמרו לו כל אנשים שלא יכולו לטפל ביותר, כי זה בלתי, בלתי אפשרי, זה בלתי נסבל הדבר הזה. אז מה רב שלומקה מזוויל אמר? מה רב שלומקה מזוויל אמר? שהוא ילך? לא, הוא אמר שאם אי אפשר לטפל... תהיה בריאה, הוא אמר, וכל בסדר. הוא אמר שאם אי אפשר לטפל בה, שתהיה בריאה, והיא נהייתה בריאה. איזה יופי. כל זמן שטיפלו בה, נשארה משוגעת. למה? מה הנקודה פה? מה מרוויחים מזה שהיא משוגעת? מצוות הרב. מצוות. הקדוש ברוך הוא עשה אותה משוגעת, אז מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות רק מצוות. אנחנו לא רב שלום כמזוויל. אני עד מחר יכול לברך אותה שתהיה בריאה, והיא לא תהיה בריאה. אני לא רב שלום כמזוויל. אבל זה טוב שפסיקו, כי נהייתה בריאה. כי היה רב שלום כמזוויל. אוקיי, בסדר, הם הלכו. אבל יש משוגעים שלא מגיעים לרב שלומקה מזוויל. בסדר, אז שלא יאכלו ולא יהיו נקיים. לא, במקרה הזה, אני מדברת על המקרה הזה, לא. בסדר, אז המקרה הזה. אז כל הנקודה היא שהצדיקות עשו חסדים וחטפו על הראש, זה היה הכוונה שלך, נכון גלינה? פרייריות. אין פרייר. הם הרגישו פרייריות, הנשים הצדקניות שטיפלו בה? הרגישו פרייריות? לא. לא הרגישו פרייריות. הם הרגישו שהן צדיקות, שהן עושות מצוות, והם חטפו, הם חטפו. זה לא היה קל לעשות את המצווה הזאת. גם ככה לא קל לטפל במישהו כזה, אז עוד שהוא מרבית ועוד שהוא מעיף דברים, זה משוגע על כל הראש לגמרי. מה הקדוש ברוך הוא רוצה באמת? שהצדיקות יטפלו בו, או שרב שלומקה מזוויל יהפוך אותה לבריאה? שיטפלו בה, כמובן.
פלומקה מזביל ראה שכבר אין מי שיטפל בה, לא, זהו, הגיעו מים עד נפש, אין מי שיטפל בה. אין מי שיטפל בה, שתהיה בריאה. הבנו או לא הבנו? למה אנחנו אוהבים את הצדיקים? כי הצדיקים עושים קיצורי דרך בעצם. ישר מההתחלה שיברך אותה שתהיה בריאה וזהו, ואז מיליוני מצוות אין בעולם. הרב שלומקה מזיל לא בירך אותה ישר מההתחלה. כל זמן שטיפלו בה, מטפלים בה. ברגע שאין מי שיטפל בה, לא, זה כבר לא. אז תהיה בריאה. הבנו את הנקודה או לא? גלינה, זה ענה לך על השאלה שלך? יופי, מצוין. לא להתבייש לשאול. אני לא נבעל משאלות. לא נבעל משאלות. כל התשובות נמצאות בחסידות. אם אני עוד לא הגעתי לתשובה כלשהי, אז שנלמד, נדע לענות לכם. ואם לא יודע, אז לא יודע. אבל התשובות נמצאות. התשובות נמצאות. בחסידות יש את כל התשובות. כל התשובות. אז אם את עושה חסד, לא להסתכל, כולם ראו שעשיתי חסד, את עושה חסד, כמה שהחסד יותר נסתר, וכמה שהחסד הוא פחות אנשים יודעים שאת עשית אותו, זה חסד יותר, מה יותר חסד יותר גדול? שכל העולם יודע שעשית את זה, או רק הבורא עולם יודע שעשית את החסד? איזה חסד יותר גדול? בסתר. שירת אתה יודע. בסתר, וכתוב מתן בסתר יכפה אף. אפילו אם מישהו יש עליו גזרה קשה, והוא נותן צדקה או עושה חסד בסתר בלי שאף אחד ידע, אז יכול לבטל את הגזרה, הצדקה הזאת בסתר. מה שאין כן צדקה רגילה, הוא ייתן וכולם יודעים שהוא נתן, זה לא אותו דרגה. כתוב מתן בסתר יכפה אף. אחרון אף. אבל לפעמים צריך לתת לא בסתר. בסדר. למה צריכים לראות שאנשים יראו שנותנים שגם הם ייתנו? זה גם נכון, אבל יש בחינות, יש הרבה דברים. למשל, אני אתן לכם כמה סיפורים מהדברים האלה. נכון, צודקת גילה. יש כמה בחינות בדבר הזה. יש בחינות שצריך לעודד את האנשים ואז לעשות בפרסיה כדי שעוד אנשים ייתנו. זה דבר אחד. דבר אחר זה, יש איזה מקרה, אתה עכשיו יודע שיש משפחה אין לה מה לאכול. אז יש שתי אפשרויות, שאתה בא, דופק בדלת, נותן להם כסף, אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אתה הולך, משלם להם במכולת, הם אפילו לא יודעים ששילמת להם, ובא למכולת מצלצל ואומר להם, שילמו לכם במכולת. אז זה בסתר כבר. או שאתה לוקח מעטפה, מעשים שהיו הרבה פעמים, אתה לוקח מעטפה ושם את בתיבת דואר, שאני יודע מקרה שאחד רץ ברחוב ושם מעטפה לתינוק תוך העגלה, והמשיך, האמא בכלל לא שמה לב. חבר'ה, שהגיע הביתה, הוציא את התינוק ואתה מעטפה מלאה. אז ברור שבמקרים כאלה בסתר זה הרבה הרבה יותר גבוה. סיפרתי לכם, היה, אתם מכירים את הסיפור הזה, היה בקרקוב, קרקה, היה יהודי, קראו לו יוסלה. הוא היה עשיר הכי גדול בעיר, וכל יתר היהודים היו עניים בעיר הזאת. הוא היה עשיר שאין לשער. וכל פעם שהיה בא אליו עני, אז כשהיה בא אליו עני, הוא היה שומע אותו, שומע אותו, שומע אותו, כמה ילדים יש לך? מה אתה עובד, מה אתה עושה, וזה, וככה, ואחרת, ואחרי שהוא שומע את הכל, פתאום הוא מתפרץ עליו, על היהודי, ואומר לו, מה, אתה לא יודע שאני יוסלה קמצן?
כל העיר קראו לו יוצא לקמצן. אתה לא יודע שאני יוצא לקמצן, אני לא נותן לאף אחד. ואז הוא הולך. ואחרי כמה זמן, וככה כל היהודים, לא נתן לאף יהודי, לא השתתף בבנייה של הבית כנסת, לא השתתף בבנייה של המקווה, לא השתתף בארגון של היולדות, לא השתתף בהכנסת קלה, כלום, כלום, לא משתתף בכלום, לא נותן גרוש, לא נותן גרוש, עשיר כקורח, לא נותן גרוש. עברו השנים, ויוסל נפטר בבית עולמו. אז איפה קברו אותו? אדם שלא עזר אף פעם לאף אחד, איפה קברו אותו? ליד הגדר בפינה, שהכי רחוק מכל המתים האחרים, צריך עשרות שנים עד שיתמלא ויגיע אליו, הכי בפינה. ואז מגיע יום חמישי, ואני אחד בא לרב, דופק לו בדלת, כבוד הרב, יכול לעזור לי באוכל לשבת, הרב נותן לו משהו. עוד אני, עוד אני. פתאום מאות עניים באים לרב. ואז הרב שואל אותם, מה זה? איפה הייתם כל השנים האלה? למה עכשיו אתם באים? אומרים, אצל יוסל היה קמצן. לא. אומרים, היינו הולכים למקולת, והיה מחכה לנו שם הזכות. לא, בא למקולת, נתן לנו מצרכים לשבת. והבעל הדגים נתן לנו דגים לשבת, ובעל העופות נתן לנו עופות לשבת, והבשר נתן לנו בשר לשבת. אז הרב קרא למכולת, לדגים, לעופות, לבשר, למה הפסקתם לתת? כל השנים נתתם, עכשיו פתאום הפסקתם. אומרים, מה אנחנו נתנו? יוסלה קמצן שילם. יוסלה שילם עבור כל העניים שבעיר, כולם. אבל הוא אמר לנו, אם אתם מוציאים מילה אחת מהפה, שאני שילמתי את זה, אני יותר לא אעביר לכם כספים, ובגללכם העניים לא יקבלו. מילה אתם לא יכולים להוציא, עד אחרי אריכות ימים שנים טובות. מילה, אסור לכם להוציא מהפה מי משלם. אם אתם מוציאים מילה מהפה, ייפסק, וזה יהיה אשמתכם שהעניים לא יקבלו. אסור לכם להגיד מי שילם. אז מה כתבו, אז כתבו לו בהתחלה על המצבה, כאן נתמן יוסלה קמצן. מה הוסיפו אחרי שכל העיר גילו מי היה יוסלה? נדבן. קדוש. כאן נתמן יוסלה קמצן קדוש. עשו אבל איתו, איפה ששמו אותו. אז כשהרב נפטר, איפה הוא ביקש להיקבר? לידו. לידו. וואו. עכשיו יש נכון, מי שכתבה, גילה. לזה צריך לדון לכף זכות. נכון, יפה מאוד מאוד. נכון. כי לא יודעים מה המקום. כן, מי... אז כבוד הרב, זה יהושע, זה יהושע מקליפורניה. כן, מה שלומך? אז מה שלומך, אם זה עניין כל כך גדול לעשות חסדים בסתר, למה בארגון שלנו שלך, אנחנו מדייקים כן לפרסם כל ברית וברית שיכול, חוץ מזה שצריכים לעשות פאנדרייזינג, משהו כזה, אמין, האם יש עוד עניין כזה, שלא להיות בסתר דווקא ויהיה מפורסם? השאלה שלך היא מצוינת, והתשובה תהיה עוד יותר מצוינת. אתה יודע שגרתי בפלורידה, זה בדיוק בג' תמוז, אז עזבתי את אמריקה אחרי 7 שנים. כן. סיפור אחד שקרה בפלורידה. יהודי אחד צלצל אליי, שהוא ב-63. והוא ממשפחה דתית, ההורים שלו, אבא ואמא שלו, רציתי לדעת שהוא יהודי, הוא היה מצ'כוסלובקיה, אז רציתי לדעת שהוא יהודי, אז הוא אומר לי, ההורים שלי הם ניצולי רשימת שינדלר, והוא נתן לי את המסמכים, פתחתי את רשימת שינדלר, והשמות של אבא שלו ואמא שלו הופיעו ברשימת שינדלר.
עכשיו, והם היו דתיים, אבא שלו ואימא שלו. וכשהם חזרו לצ'כיה, בידיים של מי הייתה צ'כיה אז? של... הייתה מועצות. של, נכון, של רוסיה, קומוניסטית. אז אין מועלים. בכל צ'כיה לא היה מועל. אז שהוא נולד, אין מועל, אז מי ימול אותו? מה, עם השיניים יורידו? אין מועל. אין מועל. והם לא רצו רופא. רצו מועל על פי דת. בגיל 19 הוא עזב את צ'כיה לארצות הברית, ודבר ראשון שהוא הגיע לארצות הברית, ישר חיפש מישהו שיעשה לו ברית, אבל לבוגרים בימים ההם לא ידעו לעשות. ורופא הוא לא רצה, הוא רצה בן אדם דתי. והוא אמר לי, הוא היה דתי, הוא היה עולה לתורה, הוא אומר לי, אתה יודע איזה בושה זה היה לי כל החיים שהיו מעלים אותי לתורה, ואני עולה לתורה כשאני ערל, אתה יודע איזה בושה היה לי, אתה יודע איזה בושה היה לי. ואז הוא התחיל לחפש בגוגל, ופתאום הוא מוצא סיפור על חייל, מהפרסום שלנו שאנחנו עושים, סיפור על חייל, שהוא היה מתבייש לעשות מקלחת עם החיילים בצהל, כי הם שונה. אז... ואז הוא הגיע לארגון ברית יוסף יצחק, ומעלו אותו ופתרו לו את הבעיה. הכניסו אותו בבריתו של אברהם, אבינו תחת כנפי השכינה. ואז היהודי הזה, בארצות הברית, ראה כתוב ברית יוסף יצחק, עשה גוגל ברית יוסף יצחק, מצא את הטלפון שלי בפלורידה, צלצל אליי. אומר לי, אתם עושים בריתות מילה על פי הלכה? כן. מתי אני יכול לבוא? אמרת לו, עכשיו, כך, יש שתי אופציות, אמרת לו, או שאתה תבוא לפלורידה, תהיה אורח שלי, אני יכול לבוא עם אשתי, בטח, ואנחנו נעשה לך את זה בחדר ניתוח מסודר, או שאני אטוס אליך לקונטיקט, עם כל הארבע מזוודות שהייתי טס בארצות הברית, לבריתות למבוגרים, הייתי טס עם ארבע מזוודות, עם קורגולטור, אתה יודע מה שזה קורגולטור, ועם כל הציוד הסטרילי, ארבע מזוודות. או שאני אבוא אליך, או אני אעשה לך. אז הוא אמר, לא, אני אבוא לפלורידה. והוא בא ועשינו לו, אתה מבין למה צריך פרסום? כדי שאיזה אחד, בן של ניצולי שואה מרשימת שינדלר, יחפש בגוגל, וימצא חייל בצהל שעשה ברית מילה, ואז הוא ראה כתוב ברית, ארגון ברית יוסף יצחק, ואז הוא כתב ברית יוסף יצחק אורגניזיישן, מצא את הטלפון שלי, צלצל ולמול. ואם אני כבר מספר לכם את הברית הזה, אז אני מספר לכם איזה נס היה שם. איזה נס. אמא של אשתו, הוא בן 63, אשתו אותו דבר בערך. יש לנו פה בקבוצה מישהי בגיל הזה. אז אני בשנה הבאה בעזרת השם יתברך. אז... אמא של אשתו אישה בלמעלה מגיל 90, מעל שנה היא במיטה לא מסוגלת להוריד את הרגליים מהמיטה למטה, לא יכולה ללכת, לא יכולה להוריד את הרגליים, במיטה צריכים להפוך אותה, פעם צד זה, פעם צד זה, לא עלינו, לא על אף אחד בישראל, פעם צד זה. אמן. שלא נזדקק לאף אחד. אמן. אז מה היה? אז מה היה? בזמן הברית אמרתי לו, לאנימול, דע לך שעכשיו שערי גן עדן פתוחים, אתה עושה ברית, מה שמבקשים מהקדוש ברוך הוא בקדושה, הקדוש ברוך הוא נותן. אז הוא ביקש שאימא של אשתו תוכל ללכת. אני יכול להראות לכם, אני יכול להראות לכם את האימייל שכתבו לי שבוע אחרי זה. יש לי אותו עד היום. שהאימא התחילה ללכת אחרי הברית שלו, האמא היא יכלה לרדת מהמיטה וללכת, אישה בת 90 וכמה. שואת השם תרף עין. כן. אז הבנת, יהושע? כן, כן, תודה רבה. אז לנו אין ברירה, אנחנו היות ויש 6 מיליון יהודים שצריכים את השירות שלנו, שאין להם ברית, אז אנחנו צריכים לפרסם שכמה שיותר אנשים ידעו ש... שידעו עלינו וידעו למצוא אותנו בקלות. וזה לא רק הוא הגיע אלינו. אתה יודע, אתה בארגון הרי,
עשרות אלפים הגיעו בדרך הזאת. איפה הגעת אלינו? ראיתי פרסום פה. איפה אתה הגעת? ראיתי פרסום פה. כי זה לא משהו שכולם מדברים עליו, זה משהו נדיר. ברית מילה למבוגרים, זה משהו נדיר. בוא אני אספר לכם סיפור, תקשיבו טוב. תהיו בריאים. אמן. זה ייתן לכם כוח ובריאות. אמן. אספר לכם סיפור, אתם לא תאמינו. אנחנו היינו מדפיסים מדבקות, מדבקה, פרסומת מדבקה. והייתי נותן את זה לבחורים של חב"ד, מתי שהם עושים יום שישי מפצועים, מניחים ליהודים תפילין, אז גם שידביקו בחדרי מדרגות, יש את הלוח הזה של ועד הבית, שידביקו. הגיע לי יהודי מעל גיל 70 לברית, זה היה סיפור מלפני יותר מ-25 שנה, הגיע לי יהודי מברית, ומה הוא מספר לנו? תקשיבו, סיפור, סיפור, סיפור. כשהוא נולד, כשהוא בגיל 70, 73, או 5, 75, סבא שלו מופיע לו בחלום בגיל 75, ואומר, הסבא שלו היה דתי, האבא שלו היה קומוניסט, אז הוא לא מעל אותו. כל הסבים והסבתות היו דתיים אז. אז הסבא שלו מופיע לו בגיל 75, ואומר לו, עד מתי תסתובב כמו גוי בלי ברית מילה, בחלום, בגיל 75. אז הוא ככה הזדעזע הרבה מאוד, ולמחרת בבוקר הוא החליט לעשות ברית, למחרת בבוקר הוא יורד מהבית שלו, למטה בחצר, והיה רק לו מדבקה שלא הייתה אתמול, היה לו מדבקה איפה, על ברית יוסף יצחק, איפה הוא יכול לעשות ברית מילה. זאת אומרת, הסבא מופיע לו בחלום, בבוקר מופיע לו מדבקה על, על הלוח של הוועד הבית, איפה הוא עושה את הברית. עכשיו, הדבר המדהים הוא מי תלה את זה? מי תלה את זה? שני אור אופן, הבן של הרב אופן, ואז שאלתי אותו על זה, אז הוא אומר, נשארה לי רק מדבקה אחת, ולא כל כך היה לי חשק להדביק, אבל אמרתי, מה, מדבקה, אני לא אדביק אותה? נכנסתי לאיזה בניין, הדבקתי. מדבקה אחת היה לו, אחת. ואחת הזאת הביאה יהודים בגיל 75, שהקדוש ברוך הוא בלילה שולח את הסבא שלו אחרי 75 שנה, שולח את הסבא שלו שיגיד לו, תפסיק להסתובב כמו גוי, בלי ברית מילה, והוא שולח את הבן של הרב אופן להדביק את המדבקה, הקדוש ברוך הוא שולח את הבן של הרב אופן להדביק את המדבקה בבניין שלו. הבנו? הבנו? נסתרות לשם אלוקינו. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. ועוד איך? זה לא סתם שנשמה מקבלת... בצדק. זה לא סתם שהקדוש ברוך הוא נותן רשות לנשמה, אתם חושבים שזה דבר קל שנשמה תקבל רשות אחרי 75 שנה להופיע לנכד שלה? אלה דברים... זה לא כל כך פשוט שיקבלו רשות. זה לא כל כך פשוט. אז בזכות השאלה שלך, יהושע, עכשיו הרווחתם שני סיפורים. לכן אנחנו חייבים לפרסם, כדי שפתאום ההוא רואה את הפרסום באתר הזה, והוא רואה באתר הזה, והוא רואה בגוגל, והוא רואה פה, והוא רואה שם, עולם גדול. והקדוש ברוך הוא בא לבית. הוא מסובב מי יראה מה ואיפה יופיע, טוב, בסדר. כן, יש לי אין סוף סיפורים. בספר נפלאות הברית יש המון סיפורים. לא נפלאות הצדיקים, נפלאות הברית, זה על הארגון שלנו. כן, טוב. Mm-hmm.
כן, יש אותו ביוטיוב, הנה, ליה צודקת, אתם יכולים לכתוב ספר ברית יוסף יצחק באתר שלנו, אתר של ברית יוסף יצחק, יש את הספר, יש את הספר, לא ביוטיוב, יש את זה באתר שלנו, באתר שלנו, בגוגל, תעשו גוגל, נפלאות הברית, ארגון ברית יוסף יצחק, אתם תמצאו את הספר. גם את נפלאות הצדיקים יש שם, באותו מקום. תודה לשם, שמזכה אותנו לדברים טובים, ברוך השם. אמן. אוקיי, אז הגיע קצת זמן לחזור לאדמו"ר האמצעי. כן, אפשר להוריד אותו, בטח. בטח שאפשר להוריד. כן. אז דיברנו שימשך מעלם העצמות לידי גילוי, אבל זה שהאור הנעלם יבוא לידי ברכה ממקורו בעצמו, תחילה זה עניין הברכה שאחר הלל. אז דיברנו שיש שלוש דרגות, אני מזכיר לכם, לא ביוטיוב, לא ביוטיוב, באתר של ברית יוסף יצחק, לא ביוטיוב, באתר של ברית, תכתבי ברית יוסף יצחק, ספר נפלאות הברית, זה יופיע לך. אני לא דיברתי על הספר, אני דיברתי שיש את הסיפורים של האנשים שמדברים בעצמם על... כן, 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 זה כן, נכון, נכון. ביוטיוב, מה שליה אמרה והיא צודקת, יש סרטים שאנחנו הארגון הוצאנו, שאנשים מספרים לוידאו ביוטיוב, מספרים את הסרטים שלהם. זה באתר שלנו. זה בירון עמית, זה יופיע. איפה שמופיעים השיעורים של איפה שמופיעים השיעורים של החסידות, תגללו אחורה ותמצאו את הסרטים האלה. אני בלי נדר אשלח לכם אחרי זה. כן, אז מה דיברנו, מה אמר לנו, מה לימד אותנו את מורה אמצעי קודש הקודשים? הוא לימד אותנו שיש הלל, שזה חמישה הללויות ב... פסוקי דה זימרה, ואחרי זה יש ברכה, שזה ברכות של קריאת שמע, ואחרי זה יש הודעה, שזה 18. וזה הסדר חייב להיות. זה הסדר שחייב להיות. אז זה מה שכתוב פה. והעניין הוא כידוע, והעניין הוא כידוע שיש בפירוש ברוך שני פירושים. למילה ברוך יש לה שני פירושים. אחד, לפני שהוא יגיד פה פירושים נוספים, אני אתן לכם עוד שני דברים נוספים. אחד זה ברוך שאני מברך אותך, אני אומר לך, אתה ברוך. אז זאת אומרת שאתה ברוך, אני מברך אותך. השני זה ברוך, זה ראשי תיבות, ראש ומקור כל ברכות שהוא... ברוך אתה השם, זאת אומרת, כאילו אנחנו מברכים את השם, אבל מה זה ברוך? ברוך זה, הוא מברך אותנו, ראש ומקור כל ברכות. אז אנחנו מברכים אותו על זה שהוא ראש ומקור כל ברכות. אז הוא מברך אותה, אנחנו מברכים אותו והוא מברך אותנו. עכשיו הוא ייתן פה עוד שני פירושים. אז הפירוש הראשון, פה זה, עכשיו יהיה פירושים לפי החסידות. הפירוש הראשון, כמו והמלך שלמה ברוך. מה הכוונה, המלך שלמה ברוך? אז הנה כותב לנו, לשון נפעל שנתברך ממקורו. ממי הוא נתברך? שלמה המלך. מהשם. מהשם התברך. וגם כשאני, אתה עושה איזה טובה, אז אני אומר לך, גם ברוך יהיה, או גם ברוך תהיה. אז זה כבר משהו אחר. אבל זה גם כן, גם ברוך יהיה, זה כמו אצל שלמה המלך, שנתברך ממקורו. זה ראש ומקור כל ברכות, שהקדוש ברוך הוא מברך. ראש ומקור כל ברכות. אז מי מברך? קדוש ברוך הוא, כי הוא ראש, ומקור כל ברכות. אז זה, שימו לב, פה יהיה נפעל, זה לשון נפעל, ועכשיו יהיה לשון מפעיל, וכאי גוונה.
והבית לשון מפעיל, וזה מה שאמרתי לכם קודם, מה שממנו יומשך הברכה והשפע למטה, ראש הוא מקור כל ברכות. כשאני אומר לך, ברוך תהיה, אני מברך אותך. אבל כשראש הוא מקור כל ברכות, זה המקור של הברכות, אז ממנו נמשך הברכה והשפע למטה, יפה. כמו להבריך, איך אם אתה רוצה שיהיה לך עץ חדש מהעץ הישן, אתה לוקח את הענף שלו, מכניס אותו לאדמה או למים, אתה מבריך אותו, אז צומח עץ חדש מהעץ הישן. ופה הדוגמה לזה זה כמו ויהיה ברכה, או כמו ונברכו בך, כל משפחות האדמה, נברכו בך, אברהם אבינו. וגם בפירוש ברוך אתה, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, לוקח עברים, תיר אסורים, אז זה הדרך כל הברוך אתה. אז גם בזה יש שני פירושים. ענל. אז שני הפירושים שלמעלה, הם הולכים גם על הברוך הזה. אחד לשון נפעל. שיהיה אתה מתברך מלמעלה מעלה, כמו יהיה שם השם מבורך, מה אנחנו אומרים לפני קריאת התורה? ברכו את השם המבורך, ואז מה עונה הקהל? ברוך השם המבורך לעולם ועד. אז זה, אתה תהיה מתברך, ממקור הדקולה, אוקיי גבנה. וזהו בא על ידי הלל והשבח בתחילה, שמעלילים ומוסיפים אור גדול בשם הוויה. אז כבר למדנו באחד הפרקים הקודמים שיש תיקון שם הוויה, יש תיקון שם אלוקים. אז תיקון כבר הדביר לנו אדמור אמצעי, שזה לא שהשם אלוקים או השם הוויה מקולקל, אלא מה זה? הוספת אור בשם הוויה. מאיפה? כבר אמרנו שיש הוויה למעלה מסדר השתלשלות, ויש הוויה בתוך סדר ההשתלשלות. אז להוסיף אור בשם הוויה שבתוך סדר ההשתלשלות, על ידי שם הוויה שלמעלה מסדר השתלשלות, וגם להוסיף אור בשם הוויה שלמעלה מסדר השתלשלות, מעצמות. ומי פועל את כל זה? אתה, למטה. על ידי המעשים הטובים שלך, תורה או מצוות, אתה ואתה. כשאומר אתה זה גם את. אז כשאנחנו עושים את הברכות, כשעושים את ההלל והשבח שמעללים, אז מה זה? זה חמש הללויות שבפסוקי דזמרה. אז מה קורה אז? זה אנחנו עושים, אנחנו אומרים הללויות, מה קורה מלמעלה? נברכו בך. אז על ידי זה, יפה, רוני. אז על ידי זה נמשך רוב ברכה מעצמות אור אין סוף, ברוך הוא. זאת אומרת, מי זה מעצמות? עצמות זה מי שהקדוש ברוך הוא, למעלה מכל סדר השתלשלות, למעלה מבריאה, למעלה מכל ה... אז כשאנחנו מתפללים ומעללים את השם יתברך, ואומרים שבח לשם יתברך, נמשך רוב ברכה. אז יוצא שמי מתחיל את הכל? אנחנו. אז זה קצת פלא, לא? כי הקדוש ברוך הוא אין סוף, כפול אין סוף, כפול אין סוף פעמים, עד אין סוף. ואנחנו על ידי איזה חמש הללויות שאומרים, ממשיכים את כל זה. אז למה הדבר דומה? אז כבר סיפרנו לכם את זה. מי שיש לו ילדים, ילדים, בעזרת השם, ומי שנכדים, אז... אתה משחק עם הנכד או עם הנכדה, כן? ואז הנכד או הנכדה עושים איזה חוכמה, איזה חוכמה. ואז הסבא מתפוצץ מצחוק או משתגע מרוב החוכמה של התינוק. אז בוא נחשב רגע, מי מפעיל את מי? הסבא את התינוק או התינוק את הסבא? תינוק את הסבא. התינוק מפעיל את הסבא.
אז לעבדי אלף אלפי הבדלות, זה כאילו שאנחנו גם כן פה מפעילים כאילו את הקדוש ברוך הוא. על ידי זה שאומרים לו הלל ושב, כמו שהתינוק מפעיל את הסבא. נכון, יפה מלכה, כל הכבוד. זה לא מפעיל. זה כביכול לעשות לך נחת רוח, וזה מה שעושים לקדוש ברוך הוא, נחת רוח עושים לו. כן, אבל גם התינוק עושה נחת רוח לסבא. נכון, נכון, הוא יודע שהוא משמח אותך. הם יודעים. לפעמים הם כל כך חכמים, ואתה מדבר על תינוקות קטנים, הוא עושה לך איזה חוכמה כזאתי, שממש היה צריך לחשוב עליה כדי לעשות את החוכמה הזאתי. שוברים. ממה אתה מתפעל? אתה מתפעל מזה שהוא חושב למעשה. איך הוא מפעיל אותך? על ידי מחשבה הוא מפעיל אותך? לא זה סתם שטויות, הוא מפעיל אותך על ידי מחשבה. אתן לכם דוגמה. הנכדה שלי, עוד שהייתה יותר קטנה, אז כל דבר שהיא עושה, היו אומרים לה, כל הכבוד מושקלה, כל הכבוד. סתם עושה קשקוש עם צבע אדום ושחור וכחול על הדף, סתם קשקוש. אומרים לה, כל הכבוד מושקלה. אז יום אחד, אבא שלה עשה משהו, אז היא אומרת לו, אבא, כל הכבוד. זה מחשבה זה. אתה רואה שהם מפעילים מחשבה. היא אומרת לאבא שלה, כל הכבוד, היא מעודדת אותו. אז התינוק ביחס אלינו זה הפרש גדול, אבל אנחנו לעומת הקדוש ברוך הוא זה באין ארוך, זה אין שום הפרש, זה באין ארוך, אין, אי אפשר חשב את זה בכלל. זה באין ארוך. אבל מה כתוב פה? כתוב פה שעל ידי הלל ושבח נמשך רוב ברכה מהעצמות. זה מה שקורה כל שחרית, זה מה שקורה בכל תורה ומצוות. אז מה שמלכה כתבה נכון מאוד, היא כתבה מה שהמגיד הקדוש אומר, דע מה למעלה ממך. ככה הפסוק אומר, מה הפירוש של זה בחסידות? דע כל מה שלמעלה ממך. ואם אדם מבין את זה ופועל על פי זה, אז עבודת השם שלו זה משהו אחר לגמרי. והוא גם מאוד זהיר לא לעשות עבירות, כי עבירות זה יותר גרוע ממתח גבוה. כמו שאתה נזהר לא לגעת בחשמל, בטח אתה נזהר לא לגעת במתח גבוה, אז בטח נזהר מלעשות עבירה. אז אם מבינים שכל מה שאתה פועל במצוות, אתה פועל את זה, אתה פועל את זה שהקדוש ברוך הוא ממשיך רוב ברכה מעצמות. עכשיו, אדמור האמצעי אומר לנו אפילו את הטעם על הדבר הזה. והטעם הוא כי ההלל והשבח הוא מוציא ומביא את האור העלם לגילוי בתוספת אור. האור של הקדוש ברוך הוא, של העצמות של הקדוש ברוך הוא, כל הזמן נמצא. אבל על ידי התורה והמצוות שלנו, על ידי השבח וההלל שאנחנו אומרים בהללויה, בפסוקי דזמרה, אז אנחנו פשוט, על ידי הפעולה שלנו, יש את האור של העצמות. אהבה אור אינסוף, העצמות ממשיך אור אינסוף, אבל, כן, המגיד אמר, אז אנחנו עושים את זה לגילוי, זאת אומרת יש אור אינסוף כל הזמן, אבל הוא לא גלוי,
ואנחנו עושים על ידי הפעולה שלנו שזה יהיה גלוי גם במקום של אסתר. מה זה? הדוגמה שנתתי לכם 1,000 פעמים, 1,000,000 פעמים. חבר'ה, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. זאת אומרת, יש עכשיו אור או אין עכשיו אור? יש עכשיו אור, אבל על ידי הלל והשבח אני מגלה את האור הזה גם לאסתר. כל העולם הזה זה גילוי ואסתר. גם השאלה שלך, גלינה קודם, גם השאלה שלך, גלינה עוד פה? כן. גם לשאלה שלך קודם, שלמה את מרגישה פריירית, זה גילוי ואסתר. גילוי, זה הקדוש ברוך הוא, אסתר זה הנפש הבהמית, היצר הרע, השטן. זה אסתר. כל העולם הזה זה גילוי ואסתר. עם הבעל שלי גילוי ואסתר, עם האישה שלי גילוי ואסתר, עם ההורים שלי גילוי ואסתר, עם הילדים שלי גילוי ואסתר, עם העובדים שלי גילוי ואסתר, עם המעסיקים שלי גילוי ואסתר, עם החברים שלי גילוי ואסתר, עם עצמי גילוי ואסתר. כל העולם זה גילוי ואסתר. הבנו גלינה, זה ענה לך על עוד תשובה על מה ששאלת קודם? כל העולם כולו זה גילוי ואסתר. אז הקדוש ברוך הוא גילוי, אבל הוא לא גילוי פה, כי הוא עצמות. העולמות מסתירים עליו, מה זה עולם? מלשון נעלם, מי נעלם בעולם? האלוקות נעלם בעולם. עולם זה מלשון אסתר, שנעלם. האלוקות נעלם בעולם. אז הכל זה גילוי ואסתר, גם היחסים שלי עם אשתי, היחסים שלך עם בעלך, זה הכל... זה הכל גילוי ואסתר. אז מה יותר טוב, גילוי או אסתר? איפה אנחנו נמצאים באסתר? אנחנו צריכים גילוי. את אוהבת את בעלך, אבל את לא מגלה לו שאת אוהבת את בעלך, אז זה מצב לא טוב. בעלך אוהב אותך, הוא לא מגלה לך שהוא אוהב אותך, אז זה אסתר, מה זה? כל אסתר הוא לא טוב. איך נקראת מגילת אסתר? אסתר. רק אחרי שתלו את המן זה נהיה הגילוי. מי היה אסתר במגילה? שני אסתרים היה, חשברוש והמן, הם היו האסתרים. וכל דבר בחיים שלכם זה אסתר וגילוי, כל דבר בחיים שלכם זה אסתר וגילוי. נכון, נכון. אז כל דבר בחיים שלכם זה אסתר וגילוי. אחד אוהב את אשתו, אבל הוא אף פעם לא אומר לה את זה. אף פעם, כל הנשואים שלהם הוא אף פעם לא אומר לה. מה, היא יודעת? שואלים אותה, למה אתה לא אומר לה? היא יודעת שאני אוהב אותה. מה היא יודעת? צריך להגיד לאשתך שאתה אוהב אותה. משהו פה לא כתוב, יותר אסתר מאשר גילוי. ברור, כי העולם הזה, מה העולם הזה? חושך כפול ומכופל, עצם המילה עולם, אנחנו עולם העשייה, עצם המילה עולם זה הספר, עולם, מי נעלם בעולם? הקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא נעלם בעולם, וכל העבודה שלנו לגלות את הקדוש ברוך הוא, מה העבודה שלנו? אתם יודעים מה העבודה שלנו? העבודה שלנו היא, זה גם יענה לך גלינה על מה ששאלת קודם, העבודה שלנו היא ככה, שאתה תעשה כאלה מעשים טובים שיצביעו עליך, יצביעו עליך ויגידו יש הקדוש ברוך הוא בגלל המעשים שלך. דרך אגב, שמת לב לשם שלך, גלינה? גלינה זה גלי בבקשה, נא זה בבקשה, גלינה, תגלי בבקשה. שמת לב לשם שלך, גלינה? אז את צריכה כל הזמן לעשות גילויים, צריכה לעשות גילויים, כל הזמן גילויים, זה השם שלך, תגלי בבקשה, גלינה, גלי בבקשה.
אז את כל הזמן צריכה לעשות, כולנו, כל הזמן צריכים לעשות גילויים, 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 גילויים. אז כל העולם זה אסתר. העולם חושך כפול ומכופל, רובו רע והרשעים גוברים בו, כך כתוב בתניא קדיש, הרשעים גוברים בו. אז מה, אנחנו צריכים להתרשם מזה? לא. אנחנו צריכים לעשות את שלנו. אנחנו צריכים לעשות את החסד, עולם חסד ייבנה, ולא להסתכל מה כן יגידו, מה לא יגידו. אתה עושה את העבודה שלך ומצביעים עליך ואומרים יש בורא לעולם. והדוגמה שאני הכי... הדוגמה... יפה. הדוגמה שאני הכי אוהב לתת בדבר הזה, זה דוגמה אמיתית מאוד מאוד. זה כמו הסיפור של יוסלה קמצן קדוש. מה הסיפור? הסיפור הוא שזה סיפור אמיתי. יש אלמנה, ואיזה מישהו אמר למישהו שניתקו לה את החשמל. אז בימינו... יפה אילנה. אז... אז פעם לשלם חשמל היית צריך לקחת את החשבון וללכת לדואר ולהוציא כסף מהבנק ולשלם, היום לא. היום אם אתה רוצה לשלם חשמל של אלמנה, מה אתה עושה? אתה אפילו לא מתקשר לחברת חשמל. אתה פותח את האינטרנט, נכנס חברת חשמל, תשלום חשבון, אתה רק צריך לדעת את המספר מונה, ואת המספר חשבון, ואת המספר חשבון, ארבע ספרות האחרונות של החשבונית, ואז אתה משלם, והאלמנה לא שילמה אלה כסף, ומה נהיה לה פתאום? יום ראשון, מה כתוב ביום ראשון? מה כתוב ביום ראשון? נו? מה כתוב ביום ראשון של הבריאה? ויהי אור, ויהי אור. יפה, ויהי אור, פתאום, צ'י, אור. איך זה? לא שילמתי. מה היא אומרת? מה היא אומרת האלמנה? ברוך השם, משתבח שמו לעד, יש בורא לעולם. היא בכלל לא יודעת שאתה שילמת את החשבון. היא בכלל לא יודעת, היא בכלל לא מכירה אותך. היא בכלל לא יודעת שאתה קיים בעולם. אז זאת אומרת, מי גילה את הקדוש? מי גילה את האור? מי גילה את האסתר של החושך של האלמנה שניתקו לה את החשמל? אתה. זה שילם. והיא אפילו לא מכירה אותך, היא לא יודעת מי אתה בכלל. אז מה עשית? גילית שיש בורא לעולם, עשית גילוי. עשית אור. זה העבודה שלנו בעולם, ולכן אני אוהב את הדוגמה הזאת, כי הדוגמה הזאת, היא ממש מדגימה את היהי אור. בפשוטו, מה היא ישבה קודם, האלמנה? בחושך, ניתקו לה את החשמל. והיא לא יודעת בכלל שאתה שילמת, היא לא מכירה אותך בכלל. והיהי אור, ממש כמו ביום הראשון. מה זה יום ראשון? איזה ספירה זה יום ראשון? הם יודעים את זה. איזה ספירה זה יום ראשון בבריאה? חסד. אז חסד. זה, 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 זה עולם חסד ייבנה, זה עולם חסד, זה עולם חסד ייבנה. זה עולם חסד ייבנה. שילמת לאלמנה. אתה שילמת לאלמנה. אז זה עולם חסד ייבנה. ואז האלמנה אומרת, ברוך השם, ולהבדיל, להבדיל, ולא תקום צרה שנית, כשהיה נאצים בעולם, מה אמרו? איפה הקדוש ברוך הוא? אז מה הפשט? אחד ועוד אחד שווה שתיים. הצדיקים מגלים את השם יתברך בעולם, והמח כולם צדיקים, והרשעים, הנאצים, ימח שמם ויאבד זכרם, מסתירים על השם יתברך בעולם. שהיה נאצים, שאלו איפה היה השם יתברך בשואה. אבל ברור שהוא היה, הוא עשה את השואה. אז מה יוצא פה? אז תראו מה אנחנו מדברים פה. מוציא ומביא את האור העלם לגילוי בתוספת אור. כן, אנחנו מחכים כבר לגילוי
של המשיח, של זה נברא עולם. עולם נברא בשביל משיח. אנחנו מחכים כבר לגילוי של המשיח. אבל על ידי הגילוי הקטן שאת עושה ושאתה עושה לבעלך, לילדים שלך, להורים שלך, להורים שלך, לאישה שלך, לבעל שלך, על ידי הגילויים הקטנים, גלינה, כל אחד מאיתנו הוא גלינה, לגלות בבקשה. בבקשה תגלו. כל אחד מאיתנו הוא גלינה. תגלה את האור שלך. כל אחד בתוכו יש לו מלא אור. כל אחד בתוכו יש לו נשמה אלוקית. תגלה את הנשמה האלוקית שלך, ואל תתרשם מהנפש הבהמית עם כל השטויות שלה, והאבלים שלה, והמחשבות שלה, והעצות שלה, והביקורת שלה. תגלה את האור שלך. תגלה את האור שלך. איזה אור? האור האלוקי שנמצא בתוכך. האור האלוקי שנמצא בתוכך. זה העבודה שלנו, על זה באנו לעולם. יפה, יפה, ברוריה, תודה רבה. אז זה הנקודה, על זה באנו, זה, הנה, זה השורה שכתובה פה. והטעם הוא כהלל והשבח, הוא מוציא ומביא את האור ההלם לגילוי בתוספתו. עכשיו בואו נבדוק, זה הולך על הקדוש ברוך הוא. עכשיו בואו נבדוק רגע, לא על הקדוש ברוך הוא. פה אדמור האמצעי קודש הקודשים כותב לנו שזה הולך על הקדוש ברוך הוא, על מי? על העצמות. נמשך רוב ברכה מעצמות אור אינסוף ברוך הוא, נמשך רוב ברכה. עכשיו בואו נרד למטה, כמה נרד עד הכי למטה, הכי רחוק, עד החושך כפול ומכופל, עד רובו רע והרשעים גוברים בו, ועכשיו הגענו לאן? כל אחד הגיע לתוך הבית שלו עכשיו. עכשיו, בתוך הבית שלו אתה אומר הלל ושבח לאשתך. הרבה הלל ושבח, הרבה הלל ושבח. את אומרת הרבה הלל ושבח לבעלך. אתה אומר הרבה, או את, אתה ואת אומרים הרבה שבח לילדים שלכם, הלל ושבח. כל הכבוד, כמו שסיפרתי על הנכדה. כל הכבוד, עשתה כמה קשקושים על הנייר, כל הכבוד. את כל היום אומרת הלל ושבח לבעלך, ואתה כל היום אומר הלל ושבח לאשתך. איך ייראה הבית שלכם? או כל הזמן ביקורת. מה, שוב פעם נשפח החלב, בדיוק באותו מקום של אתמול ושלשום ושל זה איך יראה הבית שלכם אם כל הזמן יהיה הלל ושבח אחד לשני? או שביקורת, ביקורת, כל אחד רוצה לתקן את השני, לא את עצמו. אני אתקן את אשתי, אשתי תתקן אותי. איך יראה הבית שלכם אם כל הזמן יהיה הלל ושבח? יהיה מוציא ומביא את האור העלם לגילוי בתוספת אור, או יהיה חושך? מה אתם אומרים? הנה, כתוב פה מילים על הקדוש ברוך הוא, בואו ניקח את המילים האלה, נשים אותם בתוך הבית שלנו. צודקת גיל. אילנה, הצמחת את העצים של גן עדן שגילה כתבה. אז, ומה אנחנו בוחרים? אנחנו בוחרים אינסטנט, עולם האינסטנט. הכל אצלנו פקודות, הכל אצלנו ביקורת, הכל אצלנו זה פה, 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 פה. פה כתוב שצריך להיות, בשביל שיהיה גילוי של תוספת אור, בגילוי האור מהאלם, פה כתוב שצריך להיות הלל ושבח. אז זה גם הולך על הקדוש ברוך הוא, זה גם הולך את על בעלך ואתה על אשתך. נו, מה אתם אומרים? זה, מה שכתוב פה זה רע? זה רע להגיד הלל ושבח לאשתי? זה רע להגיד הלל ושבח לבעלי?
אתם מבינים למה החסידות כל כך חשוב? כי החסידות זה לא רק לדבר על זה מדבר על מושגים מאוד גבוהים, לעורר בעצמות את גילוי ההיעלם, ומושגים מאוד גבוהים. אבל אם אתה לוקח את זה אליי הביתה, מה שכתוב פה, מילים גבוהות וחשובות וקדושות, ואני לוקח את זה אליי הביתה, להלל ולשבח את אשתי. עד היום לא עשיתי את זה, ועכשיו מהשיעור הזה, אני אתחיל להלל ולשבח את אשתי. נו, אז צריך ללמוד חסידות או לא צריך ללמוד חסידות? אתם מבינים מה שזה חסידות? חסידות זה קבלה מעשית. מה זה קבלה מעשית? לא להשתמש בשמות השם, הוא האויב שלי עשה ככה וככה, אני אומר איזה שם, ואז אני שולח איזה שד, והשד הזה עושה לא רע. לא, זה קבלה מעשית של איך אני אומר הלל ושבח לאשתי מהיום. לא, עד היום לא ידעתי, ומי היום אני אומר הלל ושבח לאשתי. אמנם ברגע זה יש לנו טוב שומעים בשיעור הזה, אבל זה היה צריך להיות הרבה יותר. וזה גם היה צריך להיות אלה שהולכים להתגרש צריכים לשמוע את השיעור הזה. וגם אלה שכל הזמן דוקרים אחד את השני. אז במקום לתקור אחד את השני, במקום אני אהיה יותר חכם מאשתי, ואשתי תהיה יותר חכמה ממני, וכל אחד רוצה ללמד את השני ולחנך את השני, במקום זה תעשה הלל ושבח לאשתך, תעשי הלל ושבח לבעלך, ולילדים, ולחברים ולחברות, הלל ושבח, הלל ושבח, הלל ושבח, ואז אתה מוציא ומביא את האור, את אור ההיעלם לגילוי, זאת אומרת, יש אור, רק צריכים להוציא את זה לגילוי. צריכים להוציא את זה לגילוי. למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור, היה אור ונשאר אור, רק אני הייתי באסתר, עכשיו פתחתי את האסתר. ואז מה? ואז תסתכלו מה כתוב פה, בתוספת אור. לא רק שגילית את האור שהיה קודם, ברגע שעשית... ברגע שעשית את הגילוי, אז ברגע שעשית את הגילוי, אז עשית תוספת אור. למה עשית תוספת אור? כי אם אתה מעלל משבח את אשתך או את בעלך, אז היא שמחה, ואז זה מוסיף בחיות. אז זה התוספת אור. היה לה חיות, ועכשיו יש בה תוספת חיות, על ידי הלל ושבח שלך. או שלך לבעלך. אז איך העולם היה נראה אם כל אחד היה מעלל ומשבח את מי שקשור אליו, אשתו, הילדים, הבעל? איך העולם היה נראה? במקום כל הזמן שומעים ביקורת. כמה אנשים התגרשו רק בגלל שכבר לא היה להם כוח לשמוע ביקורת? סיפרתי לכם, פעם הייתי בניו יורק, לפני כמעט 30 שנה, הייתי אצל הרבה, והלכנו לבית של איזה ישראלי אחד, ואיך שאנחנו באים, אז היה איזה כלב אחד קטנצ'י כזה, ואני שומע שקוראים קיקי, קיקי, אז אני חשבתי שהוא קורא לאשתו קיקי, אז... אז מי זה היה קיקי? קיקי זה היה כלב. והאישה, על האישה היה שם של כלב, אני לא זוכר איזה שם. ואז מסתבר שהיא גויה בכלל. זה הישראלי הזה, מישהו חי את הגויה בכלל. אז אמרתי לו, מה אתה צריך גויה? מה חסר ישראליות טובות, נהדרות, אשת חיל? הוא אומר לי, תראה, הייתי נשוי לישראלית, כל היום נתנה לי פקודות. התגרשתי ממנה, התחתנתי עם זאת, היא עושה מה שאומרים לה. עדיף למות רווק, הרב. אבל זה לא מה שכתוב. עם גויה. נכון, אבל זה לא מה שכתוב פה. פה כתוב הלל ושבח. תהלל ו... אין דברים טובים לאשתך?
אין דברים טובים לבעלך, תעלה לי, תשפחי אותו על הדברים הטובים. לא, כל הביקורת, ביקורת, ביקורת. אנשים נשואים 40 שנה, 50 שנה, ביקורת, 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 ביקורת. הרב, סיפרת לנו, אתה זוכר, שזוג באו לרב, רוצים להתגרש. הוא אומר, לא, אתה רוצה להתגרש? הרב, סיפרת, שפחה עליו את הסלט, אתה יודע מה, למה הוא לא אומר אשת חיל? כן. בסוף, אחרי שהרב אמר לו, תגיד על אמא שלך, שאחרי כמה זמן הוא בא אליו, הוא שואל אותו, תגיד, אני יכול לחבל אל אשתי? כן, נכון. יפה. אז הלל ושבח, אז זה משנה את החיים לגמרי. אז מי צריך להתחיל? אתה? או את? הלל ושבח. לא ביקורת, לא ביקורת, ביקורת, ביקורת. אחרי זה אנשים מתפלים, למה קרה לי ככה, למה קרה לי אחרת? למה קרה לי ככה, למה קרה לי אחרת? פה כתוב הלל ושבח. ואז אתה מגלה את האור שהיה עם תוספת אור. אז אם זה בעצמות של השם יתברך, אז בטח שזה באנשים כמונו, אזובי הקיר, אפסי הארץ. בפרט שכל אחד מאיתנו זקוק לתשומת לב. כל אחד מאיתנו זקוק לתשומת לב. אז מה יש אם אני אתן תשומת לב לאשתי? איזה דבר רק קורה אם אני מעלל ומשבח אותה? מה יש אם אני אתן לה תשומת לב? מה זה, גרים בקוטב הצפוני, באיגלו? הכל כפור? היא יודעת שאני אוהב אותה. מה זאת אומרת היא יודעת שאני אוהב אותה? חתנו לפני 40 שנה, היא יודעת שאני אוהב אותה. מה הכוונה היא יודעת שאני אוהב אותה? תגיד שאתה אוהב אותה. הלל ושבח. כמה דברים טובים אשתך עושה, כמה דברים טובים בעלך עושה. תסתכל על הבטן שלך ותבין כמה דברים טובים אשתך עושה. העולם היה נראה אחרת לגמרי. לא היו גירושים בכלל. למה הגירושים? הוא אומר מילה, היא אומרת מילה. הוא אמר לה, היא אמרה לו. וואלק. דחילק. העולם השתנה, הרב. העולם השתנה. תשמע, הרב. היה לי שכן, זה בבניין של אבא שלי. אמר לי, תלך לדבר עם אשתי, רוצה להתגרש. אמרתי, אני אדבר איתה, הוא בקש, מה אני, ננסה מה יכול להיות. עליתי אליה, דיברתי איתה, היא אומרת, תשמע, חברות שלי אמרו לי שהוא יצטרך לתת לי 8,000-10,000 שקל כל חודש, 4 ילדים. אמרתי לה, תראי, על העץ יש 8,000-10,000. ביד יהיה 0. מי מבטיח לך שהוא ישלם? החברות שלך, הוא לא ישלם, החברות ישלמו במקומו? ולמה יוצא להתגרש ממנו? למה הוא התחיל ללכת לבית כנסת? אתה מבין? בסוף, ברוך השם, הצלחתי לפשר ביניהם, ברוך השם. אמרתי לה, מה רע ללכת לבית כנסת? היה הולך לאימורים, הייתי מבין אותך, הולך לבית כנסת, מה יש, מה קרה? צודק, יפה, ישר כוח זכה. ארבע ילדים להתגרש, איזה חברות? זה לא חברות, זו איבות. אני ראיתי את זה בבירור, שאנשים, נגיד מישהו גרוש או מישהי גרושה, אז הן מנסות להשפיע על אחרים להתגרש, שלא רק היא תהיה גרושה. ממש ראיתי את זה במו עיניי. והיה מקרה שהצליחו אפילו, מקרה של חברים טובים שלי. היה ממש מהשפעה מאנשים שהיו גרושים, שהשפיעו, תתגרשי, תתגרשי, תתגרשי. ממש דפקו לה על הראש עם פטיש, תתגרשי. לא שלא היו בעיות, היו בעיות, אבל איזה משפחה אין בעיות. חוץ ממשפחות שהן נוהגות לגמרי על פי תורה. אז תראו, אנחנו כבר הרבה זמן בשורה הזאת. כי מהיום והלאה זה מה שצריך להיות. את תעלה לי ותשבחי את בעלך, ובעלך ישבח ויעלל אותך.
ואם איזה אישה עדיין לא ראתה, לא ראתה את השיעור הזה, אז תראו לה. אז אחרי זה מופיע ביוטיוב. ואם הבעל לא ראה, אז תראי לה. את יכולה להתחיל לו מהשורה הזאת. אפילו אם לא ישמע את כל השיעור מלפני זה, מה יש שיגיד לך הלל ושבח? מה יש שיגידו לך הלל ושבח? הבעל יגיד לאישה, אישה תגיד לאשתו הלל ושבח. מה יש? רק ביקורת. רק ביקורת. מה יש להגיד הלל ושבח? אנחנו חושבים, אתם יודעים מאיפה קיבלנו את כל המונחים האלה? מאיפה קיבלנו את כל זה? מהגויים. כל זה זה מה ש... בגלל, היהודים היו מובדלים לגמרי מהגויים, בכלל הידעו את ההתנהגות הגויית. היום זה חדר לבתים, זה חדר, אנשים רואים, ו... אז ההתנהגות הגויית הזאת, זה, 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 זה פועל עלינו. זה פועל עלינו. מה, ב... אתם יודעים, אומרים בדיחה, לא זוכר כרגע את ה... נכון, צודקת אילנה. אומרים, ברוסיה רוב הגויות, עם מי הם רצו להתחתן? יהודים. ובדרך כלל איזה יהודי? מה המקצוע שלו? עורך דין. עורך דין, רופא, הרבה יהודים, לא ביחס למספר שלהם באוכלוסייה, הם היו רופאים היהודים ברוסיה. למה? כי הוא מתנהג... זה היה יפה לאישה שלו, לא היה... זה לא מרביץ, הגוי משתכר, לוקח את כל המשכורת שלו, קונה וודקה, כל המשכורת, לא משאיר גרוש ללחם, לא משאיר לאשתו גרוש, כל המשכורת הוא קונה, משתכר, בא הביתה, מרביץ לאשתו, כאילו זה שק אגרוף. אתם יודעים, יש שק כזה שתלוי מהתקרה עם שרשרת. שק אגרוף. אז הוא משתכר, ואחרי זה מתעצבן, ומרביץ באשתו. תבדקו אצל הגויים כמה זה נמצא. לא רק אצל הרוסים, גם אצל האמריקאים ואצל הגרמנים בכלל. אשתו זה סאקי גרוף. אז הגויות היו מחפשות את היהודים. הגויות היו מחפשות את היהודים. מה, אז מה, מה צריך את כל זה? יש יהודי נפלא ויש יהודיה נפלא. יש את חייל, ולהגיד להלל ושבח. להגיד להלל ושבח. אז בואו נתקדם עוד טיפה. אז מה קורה כשאנחנו משבחים, מהללים ומשבחים את השם יתברך? אנחנו מקבלים תוספת ברכה. לא רק שקבלים ברכה, אלא מקבלים תוספת ברכה עד בלי שיעור. אותו דבר בשלום בית, כשאתה מעלל ומשבח את אשתך, אז היא מרוצה, אז היא עושה פעולות של לשמח אותך גם כן, והפוך גם, האישה לבעל. אז הנה זה מה שיהיה כתוב על הקדוש ברוך הוא עכשיו. לגילוי תוספת אור כנל, עד שבזה יוכל להיות הברכה תוספת מרובה, מה קורה פה? לא רק ברכה, עם תוספת, תעלל ושבח, אתה מעלל ושבח את הקדוש ברוך הוא, אתה מקבל תוספת ברכה, תעלל ושבח את אשתך, את בעלך, תקבלו תוספת ברכה. מה, יש למישהו ספק שזה אמת? וכשכל כך הרבה תוספת ברכה, שהתוספת ברכה מרובה לעיקר, זה התוספת היא יותר ממה שהיה בהתחלה, אז איך אתה רוצה שהחיים שלך, שחיי הנצועים שלך ייראו? תעשה הלל ושבח, ויהיה עוד יותר משובח, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. בתוספת מרובה לעיקר לאין שיעור, עד אין שיעור, עד בלי גבול. וזהו פירוש ברכו את השם המבורך, פירוש ברוך אתה השם לנוכח, שזהו ברוך לשון נפעל כנל. זאת אומרת שעל ידי, מה יוצא? על ידי זה שאנחנו מברכים את השם, הוא מברך אותנו, ושהברכה של מי יותר גדולה? של השם יתברך. אותו דבר בעל ואישה. תברך את אשתך, תרבה לך ברכות. טוב, נו, ויהי רצון של... סליחה, הרב אחד אמר, מספיק שאישה מגדלת את הילדים, כי מישהו היה לו אישה מאוד רעה, מאוד מאוד, ואמרו, תתגרש, תתגרש, אומר,
הלך להתייעץ עם הרב, אמר לו, מספיק שהיא מגדלת את הילדים שלך ומשקיעה וזה, הוא לא, לא רצה להתגרש. זה כתוב בגמרא, מה שאמרת עכשיו, נכון מאוד, וזה כתוב גם כן עוד דבר שם. דיין שמגדלות את ילדינו לתורה ומצוות, אבל כתוב עוד דבר שם, כתוב שם, ומצילות אותנו מהחטא. כן. אז לכן, לכן, ודאי, ודאי, ובטח שעושות הרבה הרבה יותר מזה. אז כן. טוב, יהי רצון שנזכר. הרב, שמעתי את הרב יגאל, הוא אומר שבאו אליו זוג, האישה רוצה להתגרש, אז הוא שאל אותה למה. היא אמרת לו שהיא רואה בטלוויזיה, ערוץ נקרא ויבה, יש סדרה טורקית, משהו פרוק. היא אומרת, הוא כל הזמן קונה לאישה, מכבד את האישה, עושה כלים, עושה זה, הרב אומר לגברת, זה רק סרט. זה לא במציאות. תמיד איזה אנשים, מה הם, היא רואה בטלוויזיה, רושבת זה ככה כולם. הרב, תגיד, עקוף ברכות האלה, שזה זה כולל ברכות השחר שאומרים בבוקר, וזהו, אחרת איך נגיע ל-100 ברכות ביום? כן, כולל. כולל. הבנתי. אם אתה אומר אשר יצר, וברכת המזון לבד זה 4 ברכות. ונטילת ידיים. 18 ו-19 ברכות. כפול 3 זה... כן. זה ברכות השחר. 57. ברכות השחר, אשר יצר, נטילת ידיים, המוצי, וזה, אתה אומרים 100 ברכות ביום. כן, אומרים אז. וחוץ מזה אתה אומר שתי ברכות לפני קריאת שמע וברכה אחרי קריאת שמע. בתפילה עצמה, בערבית יש לך 4 ברכות. אז יוצאים ידי חובה. טוב, ויהי רצון שנקיים את מה שלמדנו היום. יהי רצון שאני אקיים את מה שלמדנו היום. זה לא צריך להיות בעיה הרב, זה לא עולה כסף להגיד את העלל ושבח, זה בחינם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בגאולה השלמה והמתוקנת, תכף ומיד, עכשיו. רגע, זה